מסכת בבא מציעה דף צדיק ו, אנחנו מתחילים מהמסיעתה ישמעה בדף צדיק ו עמוד א', 16 שורות מלמעלה, רב אשי אמר קרא. זאת אומרת ככה, אנחנו למדנו בסוגיה הקודמת שמתי יש פטור של בעליו אימו, אז אליבא דשיטת רב אמנונה זה צריך להיות משעת השאלה עד שעת האונס, עד שעת האונס ועד שעת הגניבה. מה שאין כן, יש לו שתי ברייתות שאומרים שמספיק אפילו שעת השאלה ולא צריך יותר מזה. בא רב אשי ורוצה להביא ראיה כמו הברייתות שאמרנו מקודם, דהיינו שמספיק רק בשעת השאלה שזה יהיה איתו ביחד, אפילו שאחר כך אולי הייתה ביחד. אומרת הגמרא, הרב אשי אמר, קרא וכי ישאל איש מאם רעהו ולא רעהו ומו. הפסוק אומר, וכי ישאל איש את מרעהו ולא רעהו ומו. הכוונה שאני שואל ממך ולא אותך ביחד. אם ככה שלם משלם, הרי הומו פטור. זאת אומרת, לומדים מזה שאם ככה שלם משלם, אם לא, אז פטור. שאלת הגמרא, יחא בעליו אין אמו, אם בעליו אמו למה לי? אז אם כן, למה צריך להוסיף את המילה בעליו אין אמו ובעליו אמו בפסוקים? אומרת הגמרא, אליו הנח, אבי אמין, היי אוכד הקראו. זאת אומרת, אלמלא היה אם בעליו אמו, אם בעליו אין אמו, הייתי אומר, כי ישאל איש את מאור, זה דרך של הפסוק, זה לאו דווקא להגיד רעהו ולא רעהו אמו, אלא זה דרך של התורה, ולכן אנחנו אמרנו בעליו אמו, בעליו לא אמו. שואלת הגמרא עכשיו שאלה חדשה, באי רמי בר חמא, שאלה לרבעה מהו? בן אדם שאל בהמה ושאל אותה כדי לרבוע אותה, לעשות עבירה של איסור, שלרבוע אותה, מהו? שואלת הגמרא, קדשה היא לאינשי בעינן ולאכילו אישה היא לאינשי. האם אנחנו רואים בן אדם בעצם שואל כדי, כמו ששאלו אותו אנשים, ולרבעה לא שואלים אנשים, או דיל מטעמה, מהי משום הנאה והנאה מעית להנאה? או שנגיד, לא, זה משום הנאה, ובזה יש לזה הנאה בדבר הזה. מסביר על זה רשי, מה זה שאלה ולרבעה מהו? אומר רשי, להתחייב באונסיה. ולפי שיטת הרמב"ם והמאירי, זה לא כדי להתחייב באונסיה, אלא כדי לפתור עליו בבעליו אימו. אומרת הגמרא, שאלה לראות בה מהו? הכוונה היא כזאת, זה בן אדם שאל את הבהמה, ושאל אותה כדי לראות בה, הכוונה שכולם יראו שיש לי הרבה כסף, יש לי נכסים, ויתנו לי, ויתנו לי כסף, כאילו יהיה לי הנחות. אומרת הגמרא, ממונה באינן והאיקה, האם אנחנו אומרים זה נקרא ממונה ויש כאן ממונה? או דין מה שנגיד, ממונה דעית להנאה מיני בעיני וליקה, או שצריך דווקא ממון שיש לו הנאה מזה, וכאן אין לו הנאה ממשית מזה וליקה. עוד שאלה שואלת הגמרא, שאלה לעשות בו פחות מפרוטה מהו? אני שאלתי פרה, פרה שווה 5,000 דולר, אבל אני רציתי לעשות פחות מפרוטה מהו? ממונה בעינן ואיקה, האם אני צריך ממונה ואיקה? או דין מה שנגיד, כל פחות מפרוטה עליו כלום, שכל דבר שהוא פחות מפרוטה זה לא נקרא שום דבר. אומרת הגמרא, שאל שתי פרות לעשות בהם פרוטה, הכוונה היא שאלתי שתי פרות לעשות בהם פרוטה. מסביר על זה רשי, גם אם תרצה להגיד לי שפחות מפרוטה זה לא שום דבר, מה הדין אם שאלתי שתי פרות כדי לעשות בהם פרוטה? אומרת הגמרא, מי אמרינן זיל בתר שואל המשאיל ואיקה, האם הולכים בתר שואל המשאיל ויש כאן פרוטה? עוד דין מה שנגיד, זיל בתר פרות וכל אחד ואחד אלא איקה ממונה, לך אחרי הפרות וכל אחד יש פחות משווה פרוטה, אז אם כן אין ממונה. עוד שאלה שואלת הגמרא, שאל משותפין ונשאל לו אחד מהם. זאת אומרת, יש כאן שני שותפים שיש להם פרה, ואני ביקשתי מהם את הפרה, שייך לשתיהם. ואחד מהם עבד אצלי באותו תקופה. אומרת הגמרא, מה הוא כולו בעליו בעינן ועליקה? אם צריך את כל הבעלים, אז רק אחד מהם, זה לא כל הבעלים, ולכן זה לא נקרא בעליו אמו. עוד דין מה שנגיד, מהי פלגא דידא מהמפטר. זאת אומרת, זה ששאלתי ממנו, יש לו חצי פרה, אז ממנו אני אפטר. עוד שאלה שואלת הגמרא, שותפים ששאלו ונשאל לאחד מהם. הכוונה היא כזאת, כאן לא שאלתי משותפים אלה, שתי שותפים שאלו, ובעל הבית נשאל לאחד מהם. מהו? אומרת הגמרא, כולו שואל באינן וליקה, האם צריך כל השואל, ואין כאן כל השואל, עוד דוגמה שנגיד, באפל גדה שאלה, מעט מפטר, בכל אופן אותו חצי שהוא שאל, בכל אופן הזה הוא ייפטר. זאת אומרת, אותו בן אדם שחצי שהוא שאל. אומרת הגמרא, שאל מהאישה ונשאל בעלה עימה. מסביר ככה, בעצם אני שאלתי מהאישה, ולקחתי, עכשיו, מה ששאלתי מהאישה, זה נכסי מלוא. מי מקבל את הפירות? הבעל. עכשיו, אני שאלתי מהאישה את השדה כדי לקחת נכסי מלוא, ואני גם כן שאלתי את הבעל, או את הפרה, זה הרבה יותר קל, את הפרה, ואני גם כן, באותו זמן, גם לקחתי את הבעל שעבד בשבילי גם כן, כמובן הבעל היה לפני הפרה או ביחד איתו. אומרת הגמרא, מה היעדים לדבר הזה? הרי הבעל הוא קניין פירות ולא קניין הגוף דמיה, אם זה נקרא קניין או לא. או עוד שאלה, אישה ששאלה ונשאל לבעל, הכוונה היא אישה ששאלה, והרי מי נהנה מזה? הבעל. ואני, ובעל הפרה הלך ונשאל הבעל, שיש לו רק קניין פירות ולא קניין הגוף, מה יהיה הדין? האם אנחנו מקניין פירות כקניין הגוף דמי או לא? הרי בעצם לבעל אין קניין בגוף של הדבר, יש לו רק קניין פירות, אז לכן מכיוון שקניין פירות כקניין הגוף דמי, אז זה נחשב בעליהם בגמור, או לא, אין דבר כזה. אומרת הגמרא, אמר לרבין אל הרבשי, האומר לו שלוחו רוצה וישאל לי, אם פרתי, מהו? הכוונה, עוד שאלה. אני הלכתי, שאלתי לך את הפרה, אבל אני אמרתי לך, אני משאיל לך את הפרה, וגם אתה שליח, לך תעזור לי עם הפרה שלי. או, מצוין. כמובן באותו זמן, לא אחד לפני השני. בעליו ממש באינן וליקה, אם אנחנו מדברים לגבי בעל אבימו, אז יש כאן בעל אבימו.
אומרת הגמרא, סליחה, האם בעליו באין ממש באינן וליקה, אין כאן בעליו אימו עוד אימו, שנגיד, שלוחו של אדם כמותו ואיקה, מכיוון שאתה שליח שלי, אז אני אקרא בעליו אימו, אבל אם קורה משהו בא לפרה, אז זה לא חייב לשלם. אומרת הגמרא, אמר לה רבה חברי דרבה ולרבה, שהיא בעל פלוגתא דרב יוחנן וריש לקיש. הכוונה לגבי בעל, שאנחנו אמרנו לגבי קניין פירות כקניין גוף דמילו, זה מחלוקת רבי חנן וריש לקיש. אומרת הגמרא, אבל שליח, לגבי בן אדם שלח שליח, פלוגתא דרב יונתן ורבי ישעיהו. והגמרא מסבירה, בעל פלוגתא דרב יוחנן וריש לקיש, דאיתמר הגמרא אומרת, המוכר שדה חב לחברו לפירות. הכוונה, אני מכרתי לך שדה שתאכל פירות 10 שנים, בסדר? רבי יוחנן אמר, מביא וקורא. רבי יוחנן אומר, שאתה יכול להביא, שאתה הולך מביא את הביקורים שלך, אתה מביא, ואתה גם כן, אתה יכול לקרות על הארץ שנתת לי. ריש לקיש אמר, מביא ואינו קורא. אז הגמרא אומרת, רבי יוחנן אמר, מביא וקורא, קניין פירות כקניין גוף דמי. אני בדי רבי יוחנן מביא וקורא, כי זה קניין פירות כקניין גוף דמי. ריש לקיש אמר, מביא ואינו קורא, קניין פירות לאו כקניין גוף דמי. אני בדי ריש לקיש, קניין פירות לאו כקניין גוף דמי. ובעצם הסברה של רבי יוחנן, הרי בעצם למה אני צריך את השדה הזה? בשביל הפירות, יש לי את הפירות, מה הבעיה? יש לי ממש קניין גוף. אומרת הגמרא, שליח, שלחתי שליח, פלוגתא דרבי יונתן ורבי ישעיהו. נתניה הביתה אומרת, האומר לאפוטרופוס, כל נדרים שתהיה אשתי נודרת מכאן ועד שיבוא במקום פלוני, הפר לה ויפר לה. יכול להיות מופרים, תמוד לומר, אישה כמנה ושיהיה הפרן לדבר רבי ישעיהו. אומר רבי ישעיהו, שאני אמרתי לבן אדם, שהוא ידאג לאשתי, וכל נדרים שיש לו שהוא יפר את זה. היית חושב להגיד שזה מפר? אומר רבי ישעיהו, כתוב אישה יקימנו, רק אני יכול להפר לה. אבל שליח לא יכול להפר לה. רבי יונתן אומר, מצינו בכל מקום שלוחו של אדם כמותו, אני בדרבי יונתן לא, גם זה שלוחו של אדם כמותו, ולכן אם כן, לגבי שליח, אני בדרבי יונתן, זה נחשב בעליו אמו, ואני בדרבי שעיה, לא נחשב בעליו אמו. עכשיו הגמרא שואלת עוד שאלה, אמר לרבי אליש לרבה, אומר לעבדו, רוצה וישאל עם פרתי מהו, או, אני לא אמרתי סתם לבן אדם, לך תהיה שליח שלי, אלא אני אמרתי לבן אדם, לעבד שלי, לך תישאל עם הפרה שלי. אומרת הגמרא מהו, מה יהיה הדין בדבר כזה? דווקא להם עבד. אומרת הגמרא לא, תיבאי למען דאמר שלוחו של אדם כמותו, תיבאי למען דאמר שלוחו של אדם אינו כמותו. השאלה היא גם כן, בין אם אני אומר שלוחו של אדם כמותו, בין אם אני אומר שלוחה של אדם אין כמותו, עדיין יש לנו כאן את הבעיה. והגמרא אומרת, למען דאמר שלוחו של אדם כמותו, הנימי לשליח דבר מצווהו, אבל עבד דלעבר מצווהו לא. זאת אומרת, לפי מן דאמר שאומר שלוחו של אדם כמותו, אז דווקא לגבי השליח שהוא בר מצווה, כמובן אני יכול לצוות אותו, להגיד לו, לך תעשה את הדבר הזה. הוא יכול להגיד לי כן, יכול להגיד לי לא. מה שאני כן לגבי עבד, הוא לא בר מצווה הוא. זאת אומרת, אני לא יכול לצוות אותו, ואני יכול להגיד לו, לך וגמרנו, הוא את העבד שלי. אומרת הגמרא, עוד דין משהו, אפילו למה אדם, אז העבד זה לא בר מצווה, אז הוא לא נחשב שליח ממש, הוא לא נחשב את השליח ממש. עוד דין מה שנגיד, אפילו למה אדם, אין שלוחו של אדם כמותו, גם אם תרצה להגיד לי, שיש שלוחו של אדם כמותו, אני מדי שליח, שיכול לסרב, אבל עבד יד עבד כיד רבו, אבל לגבי עבד יד עבד כיד רבו, ובזה הגמרא מסופקת ואומרת, אומרת הגמרא, אמר להם מסתברא יד עבד כיד רבו דמיא, מסתבר שיד עבד כיד רבו, ולכן זה נקרא בעליו אמו, אם שלחתי את העבד שלי. אומרת הגמרא, באי רמי בר חמא, בעל בנכסי אשתו, שואל היה, הווה או סוחר הווה. מסביר את זה רש"י, אנחנו מבינים להתחייב באונסים, זאת אומרת, הבעל הולך ויכול ליהנות מנכסי אשתו. עכשיו, אם תרצה להגיד לי שהוא שואל, אז הוא חייב אפילו באונסים, ואם תרצה להגיד לי שהוא סוחר, הוא יהיה פטור באונסים, רק חייב בגניבה ואבדה. שואלת הגמרא, אמר רבא, לפום חופה שבשתא, תגיד לי איזה מין שאלה זאתי? לפי החריפות שלך זה השיבוש, מה נפשך? היא שואלה ושאלה בבעלימי, היא סוחרה וזכות בבעלימי. אם תרצה להגיד לי שהוא שואל, אז זה שאלה בבעלימי, אז מה אתה רוצה? ואם אתה רוצה להגיד לי שהוא סוחר, אז זה זכות בבעלימי. אלא אומרת הגמרא, קיקה מבא אלה לרמי בר חמא. השאלה היא אחרת. זאת אומרת, למה בשאלה בבעלימי? כיוון שבעצם הוא לקח את הדבר ביחד עם האישה. אז אם הוא לקח ביחד עם האישה, הוא קיבל את האישה ואחר קיבל את הדברים. אז במקרה כזה, אז הוא פטור על כל דבר. אומרת הגמרא, עכשיו אומרת הגמרא, אלא קיקה מבא אלה לרמי בר חמא. כל השאלה לרמי בר חמא. דאגר מיני פרה והדר נסבה. הלכתי, באתי לאישה, שכרתי ממנה פרה, ואחר כך התחתנתי איתה. אומרת הגמרא, אז עכשיו כאן הגמרא שואלת, שואל אבי או סוחר אבי? האם הוא שואל או סוחר? והגמרא אומרת, שואל אבי ואת השאלה בבעלים, מפקיע שכירות שלו בבעלים. אם אני אומר זה שואל, אז מגיעה שאלה בבעלים, ומפקיע שכירות שלו בבעלים. ועכשיו אין כאן בעליו, זאת אומרת, ועכשיו יש לנו כאן שאלה חדשה. זה מפקיע את השכירות שלו בבעלים, או דילמה, או שנגיד ככה, סוחר רב ושכירות כדקיים מקיים, סוחר רב ושכירות כדקיים מקיים, ושכירות שלו בבעלים. אז בעצם כאן השאלה היא כזאת, אם אני אומר שואל אבא מנישואים והלאה, אז אין כאן את השכירות, ומלא זה ביחד עם הבעלים אם הוא פטור, או שאני אגיד סוחר רב וסוחר רב, זה לפני הפעולות. אומרת הגמרא, ומה ישנה דעה שואל, הווה, דעתי שאלה בבעלים מפקיע שכירות שלו בבעלים. היא סוחר רב אינה, מתאה בי שכירות בבעלים, מתאה בי שכירות לא בבעלים. אומר, סליחה, אם אתה רוצה להגיד לי שזה שואל,
אז מגיע שאילה חדשה ומפקיע את הסחירות שהיה עד עכשיו, אז גם אם זה סוחר, מגיע סחירות חדשה ומפקיע את הסחירות שהייתה עד עכשיו, מה אתה רוצה? וממה אפשר בשתיהם, אתה רוצה להגיד את זה בבעלים? אלא אומרת הגמרא, אלא כי כבבעל לרמי ברחמה, כגון דאגרא היא פרה מעלמא ועד ארנס בה. הכוונה היא כזאת. היא הלכה, סחרה פרה מהעולם, ואחר כך התחתנה היא בבן אדם הזה. אומרת הגמרא, ואני בדי רבנן, או, יש לי מחלוקת רבנן ורבי יוסי. מה מחלוקת רבנן ורבי יוסי? זה הולך ככה. אליבא דה רבנן, גמור בבקר אומרת ככה, אני באתי, שכרתי ממך פרה. עכשיו, והלכתי והשאלתי את זה למישהו אחר. כמובן, ביתר, התארת לי שאני עושה מה שאני רוצה וזה וזה. השאלתי את זה למישהו אחר. ואז היא מתה, היא מתה באונס. עכשיו, אני בא אליך ואומר, שמה, הפרה מתה באונס? אמרת, מתה באונס פטור. יופי, מצוין. עכשיו אני בא לשואל ואני אומר, אתה שואל, אתה חייב באונסים, תבין בבקשה את הפרה. אז אני קיבלתי את הפרה. ועל חשבונך, אומר רבי יוסי, זה אומר רבנן, אני הרווחתי עליך פרה. אומר רבי יוסי, סליחה, כיצד עלה עושה סחורה בפרתו של חברו? אין דבר כזה. אנחנו שתינו לא נעשה סחורה על פרה שלך, אלא הוא מחזיר לך את הסחורה ישר אליך. זאת אומרת, אליבא דה רבנן, זה לא מגיע אליך, אליבא דה רבי יוסי, זה מגיע אליך. אז בעצם השואל הוא שואל ממך בעצם, נכון? אומרת הגמרא, כגון דאגראי פרה מעלמא, היא הלכה סחרה פרה מהעולם. והדר נסבה, ואחר כך התחתנה עם הבן אדם הזה. עכשיו על הבן אדם הזה הוא בעצם ככה. ואלי בדירה בנן דאמר שואל משלם לסוחר לא תבעל לך, דבדי שאלה בבעלים. אלי בדירה בנן שאומרים שואל משלם לסוחר, אז בעצם לרבנן השואל, אני האישה, והוא חייב לי, אז בדי זה שאלה בבעלים, שהוא קיבל אותי ביחד, הכל טוב ויפה. אז אם כן, זה שאלה בבעלים, שאלה בבעלים, פתור. אומרת הגמרא קיטי, בא אליך אליבא דרבי יוסי, דאמר תחזיר פרה לבעלים הראשונים. אליבא דרבי יוסי שאומר שהפרה הזאת בעצם צריכה לחזור לבעלים הראשונים. לא משנה איזה חלקה שאנחנו נעשה. אומרת הגמרא, מה יהיה הדין? האם שואל הווה או סוחר הווה? האם במקרה כזה הוא נקרא שואל או נקרא סוחר? אם תרצה להגיד לי שהוא נקרא שואל, אז הוא חייב. אם הוא נקרא סוחר, אז הוא פטור. זאת אומרת, אם הוא נקרא שואל, אז הוא חייב באונסים. והוא נקרא סוחר, הוא פטור באונסים. אומרת הגמרא, אמר רב הבא, לא שואל אבל לא סוחר אליו, אלא לוקח אבי. מסביר הזה רש"י, מה זה לוקח אבי? אז הוא פטור לגמרי. לוקח, הוא פטור. אומרת הגמרא, מדרבי יוסי בר חנינא. מאיפה למד את זה מדרבי יוסי בר חנינא? דאמר רבי יוסי בר חנינא, והוא שהתקינו, האישה שמכרה בנכסי מילוג בחיי בעלה ומתה, הבעל מוציא מיד הלקוחות. הכוונה היא כזאת. אנחנו יודעים, בלי תקנת אושה, אז ככה, כשאני מתחתן עם האישה, יש לי את כל הזכות של האישה, את כל הכתובה של האישה. בוא נדבר על כל הכתובה של האישה, הכל נמצא בידיים שלי. ברגע שאני מגרש אותה, אני נותן לה את זה. ברגע שהיא מתה, אני יורש אותה, אני מקבל את זה לגמרי. מה יהיה הדין אם החליטה למכור את הנכסים שלה למישהו אחר? אז בעצם כך, מכרה את זה למישהו אחר. אז אם אני גירשתי אותה, אז כל הנכסים שלה עוברים למישהו אחר. אבל אם היא מתה, אני לא ירוש אותה, לא מקבל את זה. למה? היא מתה, אז עכשיו הנכסים חוזרים אליה. אבל ברור שהתקינו, לא, הבעל הוא לוקח לכל דבר, ואם הוא לוקח, אז אני עכשיו, הוא לא מקבל את זה, אני מקבל את זה מצד עצמי. אם כן, מכאן אתה רואה שההגדרה של בעל זה לוקח, והבעל מקבל את הכל. אומרת הגמרא, באי רמי ברחן, בעל בנכסי אשתו, מי מעל? עכשיו הגמרא מבינה ככה, יש כאן בעל, עכשיו האישה, הבעל התחתן, והאישה נתנה לו את כל הנכסים שלה, נכסי דמינות, זה צמברזל. אגב, יש שם גם כן נכסים של הקדש, שלא ידענו שזה של הקדש. אומרת הגמרא, הבעל הזה בנכסי אשתו, מה הקשר שלו? האם, מי הבעלים של הנכסי הקדש? והגמרא אומרת, אמר רבא, מה לימול? מי ימעל כאן? לימול בעל, דהיתר הניחא לדליקני, זה איסור לא ניחא לדליקני. אם תרצה להגיד לי שאני לימול בעל, הבעל רוצה דווקא את ההיתר, לא רוצה את האיסור, מה אתה רוצה? תימול האישה, אומר דהיתר אינה מלא ניחא לדליקני. למה היא נותנת לו את זה? כי בית דין גזרו שהיא צריכה להביא לו את הכל. היא לא רוצה אפילו לתת לו את ההיתר, מה אתה רוצה? אומרת הגמרא, נמעלו בית דין. נמעלו בית דין, בית דין הכוונה בתי המשפט שהם גוזרים את הגזרה הזאת. אומרת הגמרא, לא, כי עבדו רבנן תקנתא ואמרו בעל לוקח הווה להיתר, אלא איסור לא עבדו רבנן תקנתא. כל מה שרבנן אמרו זה דברים של היתר, לא דברים של איסור. אלא אמר רבא, בעל מעל לכשיוצא מידי דהווה המוצא מעת הקדש לחולין. הכוונה היא כזאת, אף אחד לא מעל כאן. רק מה, אם הבעל לקח את הכסף והוציא, אז הוא מעל. אז אם מישהו יוכל לקחת את הכסף, גם הוא קורא אותו דבר. אומרת הגמרא, אמר לאו מרבנן ואף חלקי ברי דרבה בשמי, מכלל דחי מתה מחמת מלאכה מחייב. אומרת הגמרא, משמע מכאן, שבן אדם שמתה מחמת מלאכה, אז, סליחה, אומרת הגמרא, איבא אלו, כי חש בשר מחמת מלאכה מהו? דילגתי, יש לשורות, חזרתי, איבא אלו, כי חש בשר מחמת מלאכה מהי? אם כי חש הבשר, הכוונה היא, אני השאלתי לך בהמה, והיא חזרה בחזרה 10 קילו יותר עזה.
מה יהיה הדין? אמר לאה אומר רבנן ורחיקי ברד רבה בשמי, מחל דרך מתה מחמת מלאכה מחייב? אתה רוצה להגיד לי שאם כיחש בשר מחמת מלאכה, מה יהיה הדין? וזה יהיה מחייב? אז אם מתה מחמת מלאכה גם יתחייב? אומרת הגמרא, לאו לוקמה בקילתא שאילתא. תגיד לי, בשמי אני שאלתי את הפרה, לשים אותה בקילה? אלא אומרת הגמרא, אמר רבא, לא מבעיה כיחש בשר מחמת מלאכה דפטור, אלא אפילו מתה מחמת מלאכה, נמי פטור, דאמר לה, לאו לוקמה כקילתא שאילתא. הכוונה הוא בא להגיד לנו, סימה, לא רק זה שאם מתה מחמת מלאכה שהוא פטור, אלא גם כן אם נפגעה, אם היא נרזתה, גם כן יהיה פטור. למה? אני אמרתי לך, אדוני, לא שמתי אותה כדי לשים אותה בתחת הצל. אז שמתי אותה כדי לעבוד אותה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, בוא נראה את ההלכה. פעמים שבעל הבית סוחר פועל שיעשה עבורו מלאכה כלשהי, ואם הפועל לא יבצע את המלאכה בזמנה, יגרם לבעל הבית הפסד, כגון בעל הבית שיש לו פשטן שרוי במים והגיע הזמן שצריך להוציא מהמים, אם יהיה עיכוב ולא יוציאו את הפשטן מהמים בזמן, הפשטן יתקלקל ויפסיד. הכוונה היא שהרבה פעמים, אם זה דבר של הפסד, אז אני מפסיק לעשות, אני אמרתי אני אעשה לך את המלאכה, ואני לא עושה את המלאכה ובעל הבית מפסיד. כמו כן פעמים שבעל הבית ניצח למלאכה בזמן מסוים ולאחר זמן כבר אין לו בא כל תועלת, גון שמזמין מנגלים לשמחת חתן וכלה, לנגן בשמחת הכלולות, וכשזמן לשמחה עובר, אין לו בהם שום תועלת. זאת אומרת, אני הזמנתי אותך לחתונה שלי שתבוא, ובזאת אני מגיע למחרת היום, זה לא יעזור לי. אמרת הגמרא, במקרה כזה בעל הבית שסיכים עם הפועל שיבצע עבורו מלאכה כלשהי והפועל חוזר בו, אם היא מלאכה שתחייתה גומרת הפסד לבעל הבית או בזמן מאוחר יותר, היא כבר לא תהיה נצרכת לו, אין הפועל רשאי לחזור בו, וצריך לעשות את המלאכתו. אם הפועל רצה לחזור בו, בעל הבית לא יכול למצוא פועל אחר שעשה את המלאכה באותם תנאים שסכים עם הפועל הראשון, רשאי בעל הבית לזכור עליו פועלים ולהטוטו, ואין חילוק בזה בין פועל שסחורו לפי שעות העבודה שעובד לבין קבלן המקבל שכר הביצוע העבודה. זאת אומרת, אם אני, הפועל אמר לי לא רוצה לעשות לך את העבודה ויש לי פועל אחר, אז כך פועל אחר, אין בעיה. אבל אם אין לי באותו מחיר והכל, אז כך פועל אחר והכל טוב ויפה. אבל אם אין לי פועלים באותו מחיר, אז מה אני עושה? אני יכול לעבוד עליו ככה. או בעל הבית רשאי להטעותו. דהיינו בעל הבית יכול להגיד לו, מה אתה רוצה? כפול? אני אשלם לך כפול. בסוף ייתן לו רק פעם אחד. או סוחר עליו פועל. כלומר, בעל הבית רשאי לזכור פועל אחר. אני בא לוקח פועל אחר. ואני אומר לו, כמה אתה רוצה? עכשיו, לך הבטחתי שתי סליים. הבן אדם אומר, כמה אתה רוצה? הוא אומר, אני רוצה עוד שתי סליים. אז הייתי צריך לתת לך, כאילו, עבדת חצי יום עבודה, מגיע לך סלע. ועכשיו הוא רוצה על חצי העבודה שתי סליים, אני לוקח את הסלע שלך, מעביר את זה אליו. ולכן הוא אומר, כלומר, בעל הבית רשאי למכור פועל אחר שיעשה את המלאכה, כדי שלא יגרם לו הפסד, ורשאי להוסיף ולקפול את שכרו של פועל האחר, ותוספת נותן מהפועל הראשון, כגון אם סיכם עם הפועל הראשון, שישלם לו תמורת המלאכה שתי סליים, רשאי לזכור פועל אחר שיעשה את המלאכה, ולשלם לו תמורת ארבעה סליים, ושתי הסליים שנצטרך להוסיף לפועל השני, נותן מהפועל הראשון. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.